נעשה לו עוול. זה אחד מנושאי דיוננו הערב. אשכול בראייה מאוחרת. יש נטייה טבעית לראות זמנים עברו מבעד למשקפיים בדרך כלל ורודים של געגועים ונוסטלגיה. ומה הפלא? הבעיות שעמדו בפני ראש ממשלתה השלישי של ישראל נראות היום בדיעבד כפשוטות יחסית בהשוואה לבעיות העומדות כיום בפני המדינה והממשלה. 4 אנשים שהכירו את אשכול, עבדו במחיצתו, תמכו בו, התנגדו לו. אשכול היה תמיד במרכז החיים, במרכז העשייה. בכל תקופה של פעילותו בארץ עסק בנושא העיקרי של חיינו. לוי אשכול הוא אחת הדמויות המרתקות בהיסטוריה הישראלית. ראש ממשלה, בונה אומה, איש עשייה, איש חזון. אם בן גוריון היה אבי האומה הישראלית, במידה רבה לוי אשכול הוא אבי הדמוקרטיה הישראלית. האופן שבו הוא פתח את החברה הישראלית, את המוסדות שלה, והקים כאן מערכות תקשורת, הקים כאן חברה מפויסת, מתונה, שמפשרת בין הצדדים הניצים של תקופת המחתרות, אין דברים כאלה. הוא בנה את הברית עם האמריקאים, מקום שאחרים לא הצליחו בו. הוא הכין את ישראל למלחמת 6 הימים, ומישהו אחר, דיין, לקח את הקרדיט. הסיפור שלו הוא סיפור של מנהיג שלא קיבל את ההכרה שלו, ואחרי מותו דיברו על כך, שמה קרה שם בעצם, שנעשה לו עוול היסטורי כזה גדול. באתי לעבוד, בא לספר את הסיפור הזה. סיפור של גדול אומה, שהזיכרון ההיסטורי הזניח. כשניגשנו לעבוד על הסדרה, צללנו עמוק לתוך הארכיונים העיתונאיים של המדינה. גילינו על הדרך עולם עשיר ונפלא שמכיל בתוכו שפה טיפוגרפית עשירה, שפה צילומית מעניינת, וכמובן את הקריקטורות המדהימות של זאב, בזיל, דוש ועוד רבים אחרים. בעזרת הלחם של כלל החומרים האלה, אנחנו מנסים לגבש כאן שפה ויזואלית חדשה וייחודית, שמציגה את המאורעות האלה כפי שאנחנו חווים אותם היום, דרך חדשת המצלמה של אירועי העבר. יואו, אוקיי. לוי אש, הולך לבנות את מה שמרגש. נבנה את קו המים, מים אש. נארגן לכולם מים פרשיו. הצלחתם לנחש, הם קוראים לו לוי אש. ער תמיד לכל המתרחש, וגם אם הם ימשיכו ללחשש, אף פעם לא לבד הוא לא פורש, יו. לוי אש, יו. לוי אש, break it down. איש חזון, גם שהיחסים עם האצ"ל על סרטון, נשיג את הפשרה מול אמירה של בן גוריון. איך נוביל תמיד את ישראל לניצחון. לוי אש זה נציח פרש במזרח תיכון. את מי אמריקאים אוהבים בין כל הכוכבים בממשלה, היי? ואיך אחרי 6 הימים כשמשה דיין גנב את התהילה על כל העבודה עדיין יש בוערת. מישהו שעושה את זה אחרת מתקן את הצנרת במקום שרק נהיה יותר חם. תשאלו את רבקה אלישבע ומרים. לוי אש הולך לבנות את מה שמרגש. נבנה את קו המים, מים אש. נארגן לכולם מים פרשיו. הצלחתם לנחש, הם קוראים לו לוי אש. ער תמיד לכל המתרחש, וגם אם הם ימשיכו ללחשש, אף פעם לא לבד הוא לא פורש, יו. לוי אש, יו. לוי אש הולך לבנות את מה שמרגש. נבנה את קו המים, מים אש. נארגן לכולם מים פרשיו. הצלחתם לנחש, הם קוראים לו לוי אש. ער תמיד לכל המתרחש, וגם אם הם ימשיכו ללחשש, אף פעם לא לבד הוא לא פורש. גבירותיי ורבותיי, תכירו את לוי אש.